שלך, תגיד לי. לנער ההורה. אתה שואל אותי למה ההורה? תקשיב, אני פה כדי לדאוג לאינטרסים שלך. כן. מה אתה מעדיף? שערה יהיה רע, שערה יהיה טוב, שהטוב יהיה רע, מה בא לך? אנחנו נסיים. שזה לא משנה, לא יהיה משנה לי לטוב. אתה מעדיף שזה לא יהיה משנה לך? כן. לקבל את המציאות כמו שהיא. אתה מעדיף לקבל את המציאות כמו שהיא? כן. ואם לא תקבל אותה, זה גם מקובל עליך? לא. מה? לא. לא מקבל אותה כמו שהיא. אוקיי, עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. מה אתה רוצה? אתה רוצה לקבל את המציאות איך שהיא? יפה. אפילו את הרגע הזה, את הסיטואציה. אתה לא מקבל אותו? לא, לא... למה לא? מה אתה לא מקבל? איפה אתה... תראה, אתה אל תוציא דבר שקר מפיך, אתה כן. אתה אומר, אני לא מקבל את הרגע. אתה יכול להגיד לי איפה אתה לא מקבל את הרגע? אתה יכול לתת לי דוגמה, לדוגמה... תן דוגמה. איפה אתה כרגע לא מקבל את הרגע? איפה? תן דוגמה. עולה לי מחשבה שיכול להיות יותר טוב. תענה, במה? איפה? לדוגמה, מה יכול להיות? תראה פה, מה יכול להיות יותר טוב מפה? מה? אני יכול לחוות מבפנים משהו רוחני. וזה יותר טוב? כן. למה זה יותר טוב? זה הזיכרון שלי. אני לא שאל, אני שאלתי למה זה יותר טוב. למה זה יותר טוב? כן, למה זה יותר טוב? שלום. למה זה יותר טוב? זה ביטחון קודם. מה? ביטחון קודם. זה תמיד אותו דבר. כן. זה מה שהיא שאלה, זה אותו דבר. כן, אתה רוצה לחוות חוויה אחרת. למה? ואתה חושב שהיא גם יותר טובה, אבל. למה זה יותר טוב? כי... יש לי זיכרון שזה היה יותר טוב. שכה, אתה זוכר שזה היה יותר טוב? אני זוכר שהיו חוויות שהרגשתי בהן, שלא הרגשתי שהיה משהו חסר. שלא הרגשת משהו חסר. כן. אני לא בטוח, אבל 100% אני חושב שלא היה... כי היו לי חוויות, נגיד... אם זה היה כל כך טוב, למה לא נשארת שם? הם חלפו, אני לא יודע. אבל אם זה כל כך טוב, אתה יודע מה קורה אם... זה לא תלוי בי. אם נגיד, לדוגמה, בן אדם מאוד אוהב את המשפחה שלו, והמשפחה שלו מתה, אתה יודע מה הוא עושה? מתאבד. נכון? יכול. למה יכול להיות? אתה לא יודע? נכון. אה? תמיד. אני אסביר לך. אם הוא יכול לחיות בלעדיהם, אז הוא ממשיך לחיות בלעדיהם. אבל אם הוא קשור אליהם רגשית, זה, אז הוא מתאבד, אומר האמת, ואני מתאבד אחריהם. לא יכול לחיות בלעדיהם, לא יכול לראות עצמי בלעדיהם. עכשיו, אם אותה תחושה הייתה כל כך טובה, כל כך טובה, אז ברגע שהיא נעלמה, היית צריך להיעלם יחד איתה. קודם כל, אני נעלמתי באותו זמן, ואז חזר. לא הרגשתי את עצמי אפילו. לא, כשהיא נעלמה התחושה, מה עשית פה? למה לא הלכת איתה ביחד? כשהיא נעלמה, היית נעלם יחד איתה. כי החוויות לא תלויות בי. החוויות לא תלויות בי. רק תלויות לך. לא. מה עשית באותו תקופה? קודם כל אתה בטוח בזה? לא. בוא נגיד שכן. תגיד כן. כן. בוא נלך על הכן הפעם. אוקיי. אוקיי, החוויות לא תלויות בך. לא. לא תלויות בך. אוקיי, עכשיו, אז מה אתה מציע לעשות? האם החוויות לא תלויות בך, אז גם זה שאתה חווה שאתה רוצה חוויה אחרת, גם זה לא תלוי בך. זאת אומרת, גם זה שאתה חווה, שאתה רוצה חוויה אחרת, אז מה אתה מציע? זה לא תלוי בך, אז מה אתה רוצה? לא תלוי בך, מה לעשות? בסדר, המצב הזה, אני לא... אבל זה לא תלוי בך, מה אתה רוצה? לא תלוי בך, לא תלוי בך. תראה, אני פעם הלכתי לאיזה מפגש, פגשתי מישהו, במקרה נראה כמוך. אני שמעתי ממנו דבר חוכמה. אמר, החוויות לא תלויות בך. זה מה ששמעתי. אני, מה זה, שמעתי את זה, הגעתי להערה רוחנית. למה? ברצינות. אחרי שהוא אמר את המשפט, תקשיב, החוויות לא תלויות בך, זה הביא אותי להערה רוחנית. למה? כי אמרתי, אם החוויות לא תלויות בי, אז אני מנה לחפש אותם, כי בכל מקרה זה לא תלוי בי. אם זה לא תלוי בי, בשביל מה אני מתאמץ להשיג את זה? זה לא תלוי בי בכלל. לא תלוי בי להתאמץ להשיג. מה? תקשיב, החוויה לא תלויה בך. לא אתה מחליט מה אתה מרגיש. אתה מסכים איתי על זה? כן. יפה. לכן, אין טעם לחפש להרגיש, כי זה לא תלוי בך אם תרגיש או לא תרגיש. מקודם אמרת שההרגשה היא כן... מה זה משנה מה אמרתי מקודם? עכשיו אנחנו חדש. בבקש. אני מחליף גרסה לפי מה שהוא רוצה. אני חייב לסביר את הקטע הזה אחרי זה. למה? זה תקליט. לא, אני לא מתנגד. אני מנסה להראות לו שגם אם נגיד שזה תלוי בו וגם אם נגיד שזה לא תלוי בו, בשניהם אין בעיה. אבל אמרת עובדה שהיא לא באמת נכונה. אז מה?
מה הבעיה בזה? אמרתי עובדה שלא נכונה, מה הבעיה בזה? נכון, אז מה הבעיה? הנה, אתה רואה? גילינו. בסדר, אז מה קרה? מה קרה? זה שאתה לא אמיתי. אז מה? מה הבעיה בזה? אין בעיה. זה אומר שלהיות שכאן זה לא בעיה. אם אתה מרגיש שזה טוב, אז זה בעצם לא בעיה. זה בעיה? מה אתה חושב שזה בעיה? אני חושב ש... אני מרגיש שזה בעיה, כן. מה הבעיה? בעיה ש... בעיה שאתה... כי זה לא מרגיש לך טוב. אבל אם זה מרגיש לך טוב, אז אין בעיה. לא, כי אני מצפה מאנשים להיות איתי ישרים. אהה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 
יש פרק בספר להיות אלוהים שנקרא שקר בשגגה, חמור משקר במזיד. עם העיוור משהו. זאת אומרת, אם אתה יודע את האמת, זה כבר לא משנה מה אמרת. תבין, אם אתה לא יודע את האמת, אז אתה בצרות. אבל אם אתה יודע את האמת... אתה לא יודע להגיד שאתה לא יודע. כן, לא, אתה צריך להיות כנה עם עצמך. אני מבחינתי, זה לא משנה לי אם זה ככה או ככה. מבחינתי, תגיד ככה, תגיד ככה, זה גם טוב. אני זורם איתו, הוא רוצה ככה, אני אומר לו, גם רוצה ככה, אני אומר לו, זה לא משנה לי בכלל. אם הוא אמר, זה אתה אמרת, זה לא שהוא אמר, ואמרת לו, נכון, אני בסדר, זה אתה בעצמך. נכון, כי אין לי בעיה, זה כמו שני צדדים של אותו מטבע. אני יכול להגיד לך שזה צהוב וזה ירוק, אבל זה שניהם, זה רק צדדים. אני זוכר תמיד שזה רק צד אחד. אבל תגיע לאותו צד שהוא גם ירוק וגם צהוב. אבל כל צד הוא גם ירוק וגם צהוב. כל צד. הצד הזה שהוא ירוק, גם אותו עצמו יש לו שני צדדים. בצד הזה שהוא צהוב, גם לו יש שני צדדים. בכל מצב מקבל את שתיהם. יפה, תמשיך. אני לא משוכנע שאם אני אדע בוודאות שאין בחירה, זה אומר שחרור. אל תסבך אותי, אני מסביר לך משהו. הרגשות לא תלויות בך, נכון? נכון. יפה, החוויות. אז מה אתה רוצה? מה אתה רוצה עכשיו? אתה רוצה לגלת לחוויה אחרת, אבל זה לא תלוי בך. תראו, איתה נקטתי את האסטרטגיה של זה תלוי בך. זה תלוי בך. זה מה שהיא אמרה בעצם. לא, לא אפשר. איתה הלכתי לכיוון שזה תלוי בך. עכשיו, הוא אומר לו, זה תלוי בך, אבל לא נכון, זה לא תלוי בי. אני אומר, אוקיי, בוא נזרום אם הלא תלוי בי. נגיע לאותו מקום. איתה הלכתי על התלוי בי, כי מי תאמר לה, תקשיבי, זה לא תלוי בך. מה לא תלוי בי? זה תלוי בי, אני מחליטה. אוקיי, בסדר, את מחליטה, אז תחליטי עד הסוף להשתחרר. אבל איתו אני אומר לו, קח אחריות. אומר לי, מה אני חייב לקח אחריות? זה לא תלוי בי. אני אומר, אוקיי, אז אם זה לא תלוי בך, אז מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אני פה כי... מה, אני רוצה? אני לא רוצה כלום, אני לא רוצה כלום, אתה רוצה משהו? אמרת שאתה רוצה... אני רוצה. מה אתה רוצה? אמרת שאתה רוצה חוויה אחרת. נכון. נו. אמרת שאתה רוצה חוויה אחרת, נכון? כן. אבל בשביל מה לך לרצות חוויה אחרת? אבל זה לא תלוי בך אם תהיה לך חוויה אחרת, אבל זה כמו אני רוצה להיות משהו אחר, אבל אתה לא משהו אחר, אבל לא תלוי בך. אני רוצה לקבל כל חוויה. אבל מי מחליט אם תקבל כל חוויה או לא? אתה או לא אתה? מה אתה חושב? אני חושב שאולי תוצאה מהבנה. ומי מחליט אם תבין או לא? לא אתה. לא. לא אתה. לא. לכן, זה חבל על הזמן, זה בלבול מוח. מי אמר שזה בלבול מוח? כי זה לא מקדם, זה סתם מתלונן. זה כמו, תגיד לקיר קיר זוז. זוז, אבל זה לא תלוי בו, מה אתה רוצה? אולי זה מה שאתה אומר, אני משפיעים על זה שאני אבין. אם תגיד לקיר, תקשיב רגע, קיר, מתי פעם האחרונה שאמרת לו זוז? לא מוצא. הוא קיר, לא תלוי בו. עכשיו, האם אתה בטוח? עכשיו, הוא עומד פה, נכון? אתה חושב שזה תלוי בו אם הוא עומד פה או לא? בחוויה שלך. לא תלוי בו עכשיו. בחוויה שלך אתה כרגע נגיד סובל, תגיד. האם אתה חושב שזה תלוי בך אם אתה סובל או לא? שהחוויה של הסבל היא תלויה בך? אתה חושב שהיא תלויה בך? בחוויה אני מרגיש שגם, שהיא תלויה בך. שהיא תלויה בך? אני מרגיש, אני... אמרת קודם שהיא לא תלויה בך. אני כאילו יודע שהיא לא תלויה ומרגיש שהיא כן תלויה, משהו כזה. אני כאילו... בסוף, תלויה או לא תלויה? גם וגם? לא תלויה. לא תלויה? אם היא לא תלויה בך, האם אתה מבין שאתה בעצם קיר, כמו שהקיר לא תלוי אם הוא יזוז או לא, גם זה לא תלוי, גם אתה לא תלוי. נו, אז כמו שלקיר אין טעם להגיד לו זוז, גם אין טעם להגיד לך, אני רוצה להרגיש טוב, זה בדיוק כמו להגיד לקיר זוז.
אבל אם אתה לא, גם כמו שאתה לא אומר לקיר זוז, ככה אין טעם להגיד לעצמך אני רוצה להרגיש טוב. כי זה לא תלוי בך. ונמשיך בפעם הבאה.